ורבי מאיר עליו השלום היו לו מתנגדים. איך יכול להיות שחסיד כזה יכול להיות לו מתנגדים? יכול להיות מתנגדים. משה רבנו לא היו לו מתנגדים. קורח לא אמר, חזו שקה, חזו יריחה. תראו את משה, ויסובו פניהם. אומרת הגמרא במסכת קידושין וגם במסכת שקלים, שהסתכלו על משה, אמרו לו, תראה, מן דאכיל די יהודאי, מדשתם יהודאי, כל דילה די יהודאי. מאיפה נהיה משה רבנו? תראו, אם לא גמרא, לא חזל, אני מזדעזע לדבר ככה. אבל חזל אומרים, סתכלו על משה רבנו, איך שמן, איך תפך? נהיה בריא, מאיפה? מאיפה נהיה בריא? למה עובד? יש לו פרנסה? אכיל מן יהודאי, שתי מן יהודאי, אוכל מהיהודים, שותה מהיהודים, הכל ככה, מקבל, כל מנדילי די יהודאי, כל מה ששלו של היהודים, כולם, הוא אוכל את הכל. פשוט זווה איזה לשון הרע עשו על משה רבנו, ככה מוכח מהגמרא, ובזוהר, זוהר פרשת שמות, בדף זין עמוד ב', הזוהר כותב שלעתיד לבוא, גם על משיח צדקנו. גם על משיח צדקנו, יקומו רעים חטאים ערב רב נגד המשיח והצטרפו עם אומות העולם נגד המשיח. אז ממילא כבר לא פלא, אם על משה תחילת הנבואה, עד משיח צדקנו סוף הנבואה, דיברו על שתי גדולי עולם אלה, אז ממילא כל מי שבאמצע גם עליהם ידברו, גם עליהם יקומו, גם אותם יסנו. כמו שמוכח מרשי, רשי אומר, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. רשי כותב, יש מרבותינו מפרשים לשבח ויש לגנאי. עכשיו, למה הוא לא אומר ויש מרבותינו מפרשים לשבח? היה צריך להגיד, יש מרבותינו מפרשים לשבח ויש מרבותינו מפרשים לגנאי. הוא לא כתב ככה, דיק דק בלשונו, יש מרבותינו מפרשים לשבח ויש לגנאי. ואני חושב שזה הפשט ברשי, יש מרבותינו מפרשים לשבח, איך? כי יש מפרשים לגנאי. אם יש לך מתנגדים, סימן שאתה בדרך הנכונה. ככה זה, יש מפרשים לשבח, איך? כי יש מפרשים לגנאי. זה הרעיון, קופי עמוד בית כתובות, אי קצור בדרבנן, דרחמין לבני מתה. יש תלמיד חכם שכל בני העיר אוהבים אותו, לאו משום דה מעל ינינו, לא בגלל שהוא צדיק, אלא משום דה לא מוכח לו במילי דשמיה, לא מוכיח אותם בדברי תורה. אם הוא היה חריף, תקיף, היה חייב שיהיה לו מתנגדים. היה חייב שיהיה לו מתנגדים.